גיימרים, כאן ענבר ועוד סרטון של מיינקראפט עם חבר שלי. אני עוד שנייה מגיעה. הוא עוד שנייה נכנס, שנייה. אתה יכול להתחיל סרטון כבר? אוקיי, גם לא יש ערוץ חדש, איך קוראים לו ארי? עדיין אין לי שם. פשוט תחפשו, פשוט תכתבו משהו. תכתבו מנצח בברול סטארס. מנצח בברול סטארס, תכתבו, כן. או משהו כזה. משהו בניצחון. לא זוכר כל כך איך קוראים לזה. לא עשיתי כלום, ארי. מה אתה עשית? כלום, ארי שלא. תגיד לי. עדיף שלא תדע. תגיד לי. אתה תבדוק פס. לא פתלת את כל האיירון הזה? לא יודעת ששגתי. גם לך יש, לא? לא נראה לי. זוכר שהבאתי לך? אבל לא היה לי מספיק. היה. שמתי לך בתיבה. אתה שוכח? שכחת? בוא תכנס. נראה לי שיקח לך. שנייה, אני מתחיל בעוד 3, 2, הוא 1. עושה סרטון. אני פשוט עשיתי סרטון לפני כמה זמן, אני אעשה עם חבר שלי עוד סרטון. הללויה. תראו אותו. תקשיבו, הוא מתחיל סדרה חדשה של מיינקראפט עם חבר שלי. אצלי זה כבר פרק 2, לכו אליי. קוראים לי אולטרה גיים בעברית. אל תעשו לו סאב. תעשו לי. קוראים לי אולטרה גיים בעברית. רגע, מה אמרת שתראו אותי? רואים אותך. די, תראה. אני לא אהפוך לבוקר. אני עשיתי בכוונה לילה. למה? אתה לא תבוא לבית. אוקיי, נו, הנה תראו. יופי. אבל אני אבוא אותך. שלום. איפה הבית שלי? מאיפה לי לדעת? תשתגר, אני משגר אותך אליי, או שאני אשתגר לך. תביא, אני אהפוך לבוקר פשוט. שתראה איפה. שאני אקח לך תאורה. תודה. זה בכיוון ההפוך שם. זה הפרק הראשון אצלו, פרק שני אצלי. אנחנו גם יעלה פרק שני בערוץ שלי, וגם לשלה. אני אגיד לך אם אני אראה אותך. מי שלא ראה את הפרק הקודם שהיה בערוץ שלי, אז לכו לראות. פשוט תכנסו לערוץ שלו, זה לא כזה קשה. יש פה מכרה. נכון. זוכר? ואת השירותים. איזה שירותים? סתם, זה לא שירותים, זה סתם חדר קטן. חדר חירום. שאין בו כלום. אולי נשים פה משהו מהשלי. מה? שלי. איפה הבית? קצת דברים, בוא נגיד כך. אתה יכול לסבר אותי אליך? אני לא יודעת. תאר חבובי. אני הולך לחפש אותך. נראה לי זה אתה? זה סוף. אילו ברייסטר. אני אפילו לא קרוב אליך. ובניתי מעלית. מה? כן, בניתי מעלית עד למעלה. תסתכל, הנה מעלית. אני צריך אוכל, אני עוד שנייה מת. אוי, לא. תסתכל, ארי, מעלית. צריך כל מה שצריך. רגע. כל מה שצריך זה פשוט. תסתכל. אז אפשר מהר לשנות. ועולים במעלית. ארי, עליתי במעלית. תראה. וזה גם, ארי, תסתכל. צד אחד למוות. ואני... אתה משפטת את זה, תראה. צד אחד למוות. וואי! מה זה המקום? יש לי גליץ'. ארי, תסתכל. זה גם ירידה. ארי, תסתכל. זה גם ירידה. עוד שנייה מת. אז בוא מהר. אבל אני לא יודע איפה זה. אז אני אביא איתי אוכל, אני משתגר עליך. יאללה, צעד אחד לאדם, צעד אחד לאנוש. לא. הנה. לא, תשגר אותי אליך. איך? נראה לי תנסה. אני אשתגר אליך, מהר. יש אצלי אוכל. מקסימום גם נאבד. הנה. תביא לי כבר אוכל. אני גובה, אני עוד שנייה. אני מביא לך. שנייה. יש לי לגים רק.
מה אתה רוצה ממני? הנה, יאללה. קח ותחזיר לי. אנחנו מעליצים. מה זה הרעש הזה? לא יודע, תאכל פשוט. אוקיי, מוכר לי איזו. סוף סוף אוכל עובד. בוא. שנייה. בוא תיקח. טוץ'! מה זה זה טוב? ירובעין. אתה שמת את זה. אני לא. נשבע לך. תשאל גם את הצופים שלך. שלי. זה... סתם! די, נו, זה מפחיד. אתה מפחיד אותי למוות. מצחיק, יאללה, אני רואה אותך מוצא אותי. אני מאחוריך. שלום. שלום! אל תרביץ לי. טוב. לא, אל תיקח לי טורט. יופי לקח. יאללה. רוצה קרב אז המוות? לא. הנה, אני עם גרזן, אני אוותר לך. היי, לא בא לי. אתה ביקשת. לא נוצא לך די הרבה. רגע, תחזיר לי את הסטייקים. לא. אתה תפסיק להרביץ לי. אוקיי. הנה. פניי לשלום. ולך אין עוד מגן. אין לך עוד מגן. מסכן אתה. חמודינצ'יק. אני רק צריך איירון אחד. וזהו. למה? בשביל מגן. אני לא אביא לך בחיים. למה לא? כי אספתי אתמול איירון. מה? היי! הנה, פניי לשלום. לא! אתה לא. אני אהרוג אותך. אפ. אני מגן. די! לא תגיע אליי. פניי לשלום. די! אתה גם תמות מרוב שאתה תרוץ. ייגמר לך האוכל מהר. ואני לא אביא לך סטייקים. אל תדאג, לי יש אוכל, הוא פשוט לא עבד לי. זה הבעיה. ועכשיו הוא גם לא יכול. די כבר. טוב, עכשיו חייבים למצוא דרך הביתה. אני יודע. רגע, בוא נבנה למעלה. אוקיי. לא יודע למה, איך יש לי בדיוק בלוקים של הדלת הזה. אני גם חייב בלוקים. מקסימום נבנה בית חדש. מה מקסימום? מה הקשר המשחק מקסימום? לא, מקסימום. איך אתה הגעת כזה גבוה? יש לי הרבה בלוקים. אין אנדרמן. עם בלוק של דרט. תהרוג אותו. זהו. לא, אבל הוא למטה. אומייגאד, אני לא יכול לקפוץ עכשיו. מזל שיש אצלי שבל. אוקיי, חבר, אני יודע לאן ללכת. היי, איפה אתה? במעלה. עכשיו אתה עוד יורד. כן, אני יודע ללכת. מצאתי את הדרך. חכה לי. וואי, אני הולך הרבה יותר מהר ממך. נו, חכה לי. יאללה, זהו. יש אצלי בלוקים? עליי. 56 בלוקים, יאללה. let's go. אוקיי, זה היה שמה, נראה לי. חכה לי. יש לי רעיון. אני אעזור לך. לא. זהו. זה לא מצחיק. אתה חושד בי? באמנתי. יאללה, בוא כבר. אני כבר ברחתי ממך.
די נו. הנה אתה. יאללה בוא. אני רואה לך את השם אבל. אני יודע, אבל בוא. אני חייב שתראה לי. אוי לא, אוכל. יאללה טוב. טוב, אולי בדרך אני ארוג את החזיר. יאללה, השגתי עוד אוכל כזה. יש לי רעיון. אתה יכול לשנות לבוקר? אולי. אתה חייבים לא אנחנו נמות. די! זה לא אני! זה הזומבי! הופה, לב. אין לי חיים! יאללה, חרב אין לי חיים! קיבלתי חרב מהאיירון. אין לי חיים! לא נעלה. אני צריך אוכל. הנה יופי, יש לי לכם. איך אתה עולה כזה גבוה? יש לי הרבה בלוקים. זה לא בעיה שלי. אני אוסף בלוקים לעומתך. אני לוקח קול. היינו זומבי. אהוה. לך מפה. אתה לך מפה. כן, תרביץ לו. יש, קיבלתי קסדה. נו, גם אני צריך קסדה. אתה דחפת אותי מהקול? אני לא דחפתי אותך. זה היה זומבי. יאללה, בוא נמשיך. זה שיש לי הרבה בלוקים של דר. די! תפסיק להרביץ לי. לא אכפת. אתה הרבצת לי. טוב, זה עוד הרבצה. די. להרוג את כולם. ארי, זה אתה מרביץ לי? לא, זה זומבי. אני בכלל לא רואה אותך. יאללה, בוא נמשיך. סטורי שבציון. תיזהר, הפנטום מגיע. זה לא אני, זה לא אני. זה לא מצחיק. אבל זה לא אני. אבל זה לא מצחיק. תגיד לי לפני. אני אמר. אתה אמרת לי אחרי 10 שנים. ממש לא, לא עבר 10 שנים. תשנה לבוקר. טוב. אני לא מתעקש. אני אראה איתך. אני יכול להרוג אותך. יאללה, רוצים לראות איך ארי מת? לא. יאללה, בואו תראו. זה ממש מצחיק. אתה יודע כמה הצופים שלי חסו עליך? לא. הם כן. הם כן יעשו לי סאב לפחות. אל תעשו לו סאב. תעשו לי. הוא ילד רע. והוא ילד קטן. שמעתי אותך, אני הולך להרוג אותך עכשיו. עכשיו פה, כשהצופים שלך רואים את זה. אולי אני אעצור את הסרטון? ככה אני אשבש לך בסרטון. אני מרביץ לקרני. איפה אתה? יאללה, ביי ביי, הכביש, העין של הכביש קיבלתי. איפה אתה? איפה אתה? אני רציני, אני לא רוצה להרוג אותך. אני הורדתי את החרב. גם ככה לא יכול להרוג אותי. למה? כי אני למעלה. יש לי סטאק של בלוקים. הנה אתה. שלום. הנה זומבי במערה. איזה מערה? המערה שם. אין כאן שום מערה. לידי. הוא רוצה... פשוט לא רואה אותה. כי די נסתרת. לא הנה. אני מחפש ספר. אני זוכר את המקום הזה. וואו, אני זוכר את המקום הזה. אני באמת על המקום הזה. יורד שלג. ואצלי יורד גשם. אוקיי. אולי בגלל שאני גבוה. אני יודע. כן, זה בגלל זה. כן, אני רואה את השלג.
סתם לא רואים את הגשם. למה עלי שלג? בגלל שיותר מדי קר. גם במציאות וגם במייקרופט. יש כמעט אף. יאללה. וואו, לא רואה כלום. אוי לא. יאללה. יש לי 2 חצים. תיקנתי את הבעיה. מה? שלא יהיה יותר גשם. יש לי חצים, אני יכול לפגוע בך ולא בא לי. זה טוב. וואי. יו. למה יש... איך יש... מה? איך יש כזה בחצים? יש מלא חצים, לי יש יותר. אוי, אתה יכול להביא לי? אני חייב חצים. אני יכול לראות. אבל תראה. רגע, אני אוריד את המגן. 1, 2. זה לא יפה. יש לי 2 קסדות. די נו, אני חייב. 1 מגולד, 1 בנדר. מנדר? איך עשת נדר? מלדר. לדר, אוקיי. די! תודה על החץ. היי! בבקשה מלחץ. אני רוצה לראות בך. די כבר להתחמק. טוב, אתה הולך לכיוון ההפוך מהבית. מה? רגע. אנחנו יוצאים שנינו סרטון. שנינו. משכתי את הקאט. אנחנו בעצם לא מצאנו את הבית. אנחנו בונים בית חדש. אל תקלפי! לא דיברתי לך, דיברתי לה... קח צ'ופר ממני. מה? צ'ופר. תודה. תודה רבה. תודה לי מאוד. תודה לי מאוד. מאוד. כן. מה שאמרת. הנה זומבי וסקלטון. אני באה לעזור לך. את הזומבי תהרוג. איפה הסקלטון? לא, אני אהרוג אותו. אתה לא מספיק המומחה לקרבות. יש לי חצים אבל. גם לי, אז מה? שנייה, אל תהרוג אותו. אז לפחות תביא לי חצים. אם מוציא זה... אני הרגתי אותו. די, תביא לי. לא, אני הרגתי אותו. לא, אני הרגתי אותו. להגיד לך איך? או שאני אהרוג אותך. אוקיי, נו. להגיד לך איך? פשוט היה לי את המגן, וזה חזר אליו החצים. לא, ואז אני הרגתי עליו. לא, ממש לא. כן. זהו, זה כל מה שהיה עליו. אוקיי, זהו. עכשיו אני מרוצה. וסתכל מה למדתי. מה? אני יודע. גם אני ידעתי את זה. גם אני למדתי את זה. למדתי את זה מזמן. אתה יכול להביא לי חצים? הלו? ענבר, אתה יכול להביא לי חצים? טוב, אני אביא לך. תודה. אוקיי, אתה פה? כן, אני פה. אתה לידי? יופי. היי, זה לא חצים! אני אהרוג אותך. זה לא אני! יופי, כי יש לי מגן. מגן, מה יעזור לך? אני לא צריך כל כך מגן. וואו, ביי. אני הולך לבנות את הבית שלי. אני חוצב בינתיים עצים. תחצוב מותק. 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 לא יודע מה. כי אני לגמרי לא חוצב. זה מה שאתה כן חוצב. אני לא.
אתה אמרת, אתה לגמרי... אני לגמרי לא חוצב. אני לגמרי לא חוצב. אני לגמרי לא חוצב. אבל זה זרקרן. אני חייב לשכב קצת. גם לי. לך תשכב במיטה שמה. של תומר. כמה זה מספק. מה מספק? תשכב. אוקיי, יש לי משהו מספק יותר אפילו. מה? רגע. זה לא הורג אותי. רגע, זה לא עבד. אפל! אני רק צריך לחפש כמה גולדנה... כמה גולדן... הנה, זה משמח, נכון? מה? תסתכל שנייה. תודה. זה משמח. וואו, יש לי כבר סטאק עצים. גם אני צריך קצת של עץ. אני לא מבין לך. אני יודע. יש לי אפילו סטאק ושתיים. או, יש לי רעיון מה אני אעשה. בול. הלכתי למצוא לי שטח. אוקיי. אבל אנחנו קרובים אחד לשני. כן. כן. זה לא תשובה. למה? יש לי ליש. מה זה ליש? זה כזה שתופס חיות. מגניב. יש לי למה עכשיו? אני צריך עוד 14. עוד 14 עצים. עכשיו. לי יש עצמות. תביא אותו לפה. איך אני קורא לו? כלב בו? יש לך עצמות? לא. אני צריך עצמות. כי לי יש. יש לי 12%. לך תתין. נדבר בינתיים. כשאנחנו מסיימים את הסרטון, אני אראה את הכלב. זה לא הופך להיות שועל, שמעת אותי? זה מגיע לשועל. לא נראה לי שאני צריך לדבר. זהו. יאללה, מצאתי לי מיקום לבית. עכשיו צריך לפנות. יש לי עוד 7. מה 7? עוד 7 זה בשביל שיהיה לי סטאק של עצים. אוקיי. אני כבר מתחיל לבנות את הבית. לא יודע מה איתך, אבל טוב. סבבה, חיים אותי. אוקיי, עכשיו יש לי תהליך. אני לא מגלה לך מה הוא. אני צריך עוד 2. ווי, 2. מסיבה. יאללה, איך מכינים את זה? שכחתי, וואו. הנה. נראה לי זה. כן, נראה לי צריך. איפה אתה? לא משנה. אני את השם שלך. כן, אני רחוק ממך. אני צריך... ועוד אפילו. לא. יופי. נראה את השם שלך. יופי, בואי. למוש. אם אתה מרביץ לי, אני מרביץ לך. יופי, למוש. חשבתי שדיברת אליי. שלום. אוי, איזה חמודה.
אני אעשה לידך. בוא נראה אם למה תאכלות תפוח. יש, למה תאכלות תפוח נראה לי. ברור, לא ידעת? יש. למה תאכלות תפוח? באמת? כן. לא ידעתי. בא לי להאכיל אותך. בא לי שתאכלי. היא שלי אבל. זאתי? כן. מה שאני רוכב עליה. מה? מי שאני עומד עליה? על מי אותו? לא משנה בעיה. יש, אני על הלמה. למה תשנא אותך? היא תאהב אותי. מתישהו היא... כמה לבבות יש לה? בא לי לראות. מגניב. די, די, די. הוא רוצה שאני ארביץ לה? אני ארביץ לך. סתם. סתם. יש, היא אוהבת אותי. מגניב. אתה יכול לשנות אני מכין לנו מיטה. אני יכול לרכוב עליה. אוקיי, בטעות עשיתי על השטק. אז אני מצטער כולם. אל תצאו תצאו עליי, סתם. לא, אני לא. אני מקומי. זהו, אומייגאד. יש לי מיטה. הולכת לפיצריה. זה לא היה אני, זה היה זומבי. מה, איפה העץ שלי? יש אצלך עץ? הרבה עץ? לא. אני כבר שמתי סטאק. אוקיי, יש שם קריפר. איפה? תפוצץ אותו! אוי, סליחה. רציתי פשוט לעשות לך רבנץ'. סתם. נגמרו לי כל העצים. קרה לי משהו סודי ביותר. תיזהרי! אתה מסכן את למוש? אני לא עשיתי לה כלום, ניסיתי להגן עליה. אבל היא פשוט לא הקשיבה לי. כי היא שלי, ממש תקשיב. היא רעה. מה אמרת רגע? סתם. יופי. אומייגאד, הכנתי משהו גאוני. לא, אין לי מקום. אני חייב להכין תיבה. אני מכין לי בית. שמתי פה מדורה. לא, פה אני מכין את הבית. ארי, לך למקום אחר. אוקיי. אתה רוצה להישרף? כן. שנייה. אתה יודע שאפשר לחמם אני יודע. אני לא יודעת. מדורה? אתה יודע שאפשר לחמם על מדורה? הנה, עכשיו אני יכול להראות את החזיר הזה. נשבר לי. אני עובד בשבילכם. אוקיי, ביי, אני הולך למצוא לי מקום. אין לי מקום. הנה, כבר מצאתי מקום. מקום מוש. אבל קצת לא כל כך רחוק. רחוק. אני לחוץ רצח. למה? קרה לי דברים בדרך. מה קרה לך? כלום, לא משנה. אתה מתת? לא, עדיף שלא תדע. תגיד לי. עדיף שלא תדע. תגיד לי. תאמין לי, עדיף שלא תדע. תגיד לי, נו. מה, מישהו מת? לא, משהו יותר נורא. במציאות מישהו מת? לא, סתם.
זה יותר גרוע ממשהו במציאות? נגיד כמו מישהו מת במציאות? זה משהו גרוע כמו מישהו מת במציאות? אני תפסתי פה עמדה. לא יודע מה איתך. מה? מה תפסת? עמדה. מה זה עמדה? עמדה. מה זה עמדה? אוי לא, אני חייב את החצים. מקסימום זה לא, זה לא, זה לא, זה לא. זה לא, זה לא. יש לי הרבה דברים יחסית. יש לי הרבה דברים ספייר גם. לא, את זה אני חייב. הבית שלי מאוד קטן. אבל אני מפתיע לו. אני עוד לא מכין לי את הבית. יש לי רק עמדה בינתיים. אבל אני לא מגלה לך מה קורה בבית שלי. אבל אני מבטיח לך, הבית שלי הולך להיות ענקי. ענקי שלי. אפילו שהבית שלי ממש קטן. אוי, יש לי רעיון עוד משהו. טוב, אני מכין לי מיינינג. מיינינג. לא משנה, לא משנה. זה כזה מקום כזה שחושפים בו, נכון? כן. קול. אתה יודע שמיינד הוא לא רק במיינקראפט. כן. הוא במציאות. נכון, זה לא כזה ביג, נכון? הולך להיות לי כמה בתים. זה מה שביג. למה שיהיה לך כמה בתים? כי זה מגניב. לי אולי לא עומד להיות בית. למה? כי אולי אני סתם אתפוס לי איזה עמדה. למה שסתם תתפוס לך עמדה? זה כיף. אז תשמע אם אתה רוצה. לא, אני אכין לי מיטה. אתה יכול להביא לי מיטה? לא, כי אין לי מיטה. אבל אמרת לי שיש לך. לא, הכנתי רק בשבילי, כי לא היה לי... אז אתה יכול להכין לי גם מיטה? לא, כי אין לי מספיק צמר. איפה אני חובר? אתה רוצה להרוג אותי, נכון? לא, אני רוצה להגיע לעמדה שלי. חשבת על זה? אוי, יש לי עוד משהו. אתה יכול לשנות לבוקר. לא, כי יש לי רעיון גאוני. מה קרה? תחכו את זה. מה? משהו תחכו אותי. הנה אתה. זה בחשיפה? אני הולכת. מה אתה רוצה? אוקיי. 1, 2. 1, שלום, זומבי וילג'ר. 3, 4, 5, יופי. 1, 2. לא! מה הרביץ לך? זומבי. הוא נפל למיינינג שלי. איך הוא נפל למיינינג שלי? He will go bang. He pilot her. למה? אתה יכול שאני כבר לבוקר? עיבר. טוב. תודה להם. אני אעשה כמה בתים. אוקיי. 1, 2. אתה יכול לשנות 4. אתה לא יכול להגיע לבלום. 6, 7. 8. 9. מה יש 9? 1, סוף 9 בערב. 3. 4. זוז מינים, זוז! 5. היא מחורבן אתה.
תראו איך הבית שלי. עוד שנייה אני מת. אז בוא אליי, יש לי מלא... מרוב האוכל. יש לי מלא לחם. אתה יודע שיש לי גם מלא קבבים. יש לי 40 לחם. מה אתה עושה כבר עם 40 לחם? לא יודע. טוב, קאט וחוזרים. אוקיי גיימרים, זה היה כל הסרטון. תנו סאב, תנו לייק, תלחצו לפעמון. כל הזמן אני חייב למצוא את הבית שלי. ויאללה ביי. יאללה ביי.